ליצני חמודים, מה המצב, מה קורה. קודם באתי עם לילך, עם קוקיטה, אז היא סיפרה לי את הרעיון שלה עם הטוי, שניכנס, כאילו נעשה קולות של טוי ואת הקוקוריקו ואת הקול של מה שזכה באירוויזיון. אז אמרתי, בואו נפרגן לכם באיזה משהו נחמד, אני אראה לכם איך מכינים תרנגול מבלונים. אז צריך 3 בלונים, כבר ניפחתי אותם מראש כדי להראות לכם שסרטון יהיה קצר. אז ככה, לוקחים את הבלון הלבן, כי הוא מגניב, לוקחים את הבלון הלבן וקפים אותו קצת, סבבה, מחזיקים, אוחזים, סיבוב אחד, אחלה, יופי, זה שומרים פה. עושים עוד אחד, סבבה, עושים את השיבונס של ההוא מקודם, זוכרים אותו, את החמוד הזה, את זה, מכניסים אותו, וסוגרים פה, אחלה. עושים עוד אחד, מחזיקים, אחלה, מסובבים, שים אותו פה בפנים, על הכיפק. זה אמור להיראות משהו, רגע, זה אמור להיראות משהו כזה, יותר נכון משהו כזה, סבבה? עד כאן, אתם איתי? אחלה. לוקחים את הבלון האדום, הוא משמעותי ביותר, הבלון האדום הזה, הוא שובב קצת אבל הוא נורא משמעותי. מה שעושים, מוחזים פה בצ'ופצ'יק של איפה שקשרנו, סבבה, שמים אותו פה במסביב של הבלון הלבן, אחלה, שמתי אותו מסביב כמו שראיתם, שמים אותו אחד מפה מלמעלה, אוחזים אותו פה, מחזיקים אותו פה באצבע, ואז מסובבים את הכל, שזה מתפוצץ ביחד. כשאמרה זה דבר נורא משוקל, אם זה מתפוצץ זה עושה בום חזק בראש. על הכיפק, אוקיי? יש לנו כבר כמו קרבולת. אתם איתי? אחלה. תפסתי בערך משהו כמו, אני יודע מה, 4 אצבעות, משהו כזה, תפסתי פה בלמטה, ועשיתי סיבוב. אחלה. אתם איתי? יופי. אחד. עכשיו אני לוקח את האדום הזה, מגיע פה ללחי של התרנגול, שם לו, מסורב כאילו אחד קטן, ומתחיל לעשות סיבוב מסביבו. אחלה. אני אעשה אפילו עוד סיבוב ליתר ביטחון. וואי, מעניין איזה פרצופים אני אעשה שאני עושה את הצורות האלה. סתם, הומור. חשוב. הומור עצמי. אוקיי. וממשיך את השני גם כן פה. אחלה. וכעת יש לי פה התחלה של תרנגול נחמד כזה שעושה קוקוריקו קוקוריקו. מגניב? אחלה, אתם איתי? יופי. יש לנו פה את הזנב הזה, תכף נתייחס אליו. אוקיי. מתחילים כבר לראות פה סוג של תרנגול. טוב כזה פינגווין אבל סלמתק. אחלה. תכף גם אני אראה לכם עושים כל מה שנשאר, או שאפשר גם להחזיק את זה ולהגיד, יש לי תרנגול ביד, יש לי הנער ביד. אחלה, הגענו לבלון הזה, הכתום. בינתיים את הבלון הזה אנחנו שמים בצד, הגענו לבלון הכתום, בבלון הכתום, מה שאני עושה, מסובב אותו קצת, מותח אותו, אחלה, מתחתי, מחזיק אותו חזק חזק חזק, עושה, קורא אותו, מחזיק אותו פה עם אצבע אחת, אצבע שנייה, ואני פשוט קושר. סבבה, אחרי שקשרתי, אני אוחז בו פה במסביב, יעני כמו שעושים לב, רק שלא לב. שנייה, זה קצת מסובך כי זה, אחלה. שיגול, מחזיק, עושה סיבוב, אחד. ויש לי גם רגליים. שם אותם פה מסביב. ויש לי גם זוג רגליים. רגע, יצא פה הזנב של החיה הלא מוגדרת הזאתי. אחלה. עד כאן, סלמתק. עכשיו נשאר לי חכו קטנה. נשאר לי השטרונגול ממקודם, זוכרים אותו? על הכיף הקטן.
אחלה. מה שאני עושה, למקרה והוא בורח, בדרך כלל הוא לא בורח לי, אבל אני קצת בלחץ של זמן, אז הוא ברח לי. ניפרתי אותו מחדש, מוצאים לו מעט אוויר, קושר אותו, כמו שאתם יודעים. וואי, זה יותר מדי זמן הסרטון זה לוקח. וזה בשביל האף. מה שאני עושה פשוט תופס את הצ'ופצ'יקון הזה כאן בפנים, או שאני פשוט מקפל אותו ככה. סבבה. פשוט אני אקצר תהליכים. תפסתי את השתי שוונצים האלה, פשוט אני מלפק אותם פה מסביב לחיה שמגניבה שלנו, ויש לנו גם אף. אחלה. לוקחים טוש, מצטער על האגרסיביות, פשוט אני בחוסר זמן. לוקחים טוש, עין אחת, עין שנייה, כמה נקודות, אולי גם קצת ככה. קוקוריקו תרנגול. הבנתם? אחלה, תתאמנו, נתראה עוד, מה השעה כעת? עוד שעתיים בערך, 3.